סיפור השלג שלנו. הסיפור התחיל שמח. בלילה, כשפתיתי השלג הראשונים התחילו לרדת, נצמדנו לחלון ולא יכולנו להירדם. מיד בבוקר יצאנו בהתלהבות לשחק בשלג ולהצטלם. אבל בהמשך זה כבר לא היה כל כך שמח. אבא שלנו נתקע בעבודה ולא היה איתנו 4 ימים. היינו בלי חשמל בקור ובחושך. אבל התגברנו והחלטנו לשמוח. השמש זרחה ויצאנו ליצור בשלג. כולם הכינו בובת שלג ואנחנו הכנו למקום לשבת ומשהו לאכול. אמא השתגעה מהבוץ שעשינו לה, ואחרי כמה ימים שאנחנו היינו בחופש, מגיע לאבא ואמא שלנו לצאת לחופש.